בוקר טוב לכל הצופים. אנחנו בתוכנית נוספת של משדרים עסקים, של ערוץ המומחים, אסקימו. המטרה של התוכנית זה באמת לתת כלים עסקיים, מעשיים לבעלי עסקים. איתי פה בפאנל רימה גלילי, שהיא מנהלת תחום עסקים, אזור המרכז בבנק הפועלים. יוסי וקס, מנהל חברת נתיב, מומחים לבנקאות ופיננסי. והשותפה שלי, לבנת קייזנר, שהיא מנהלת המכללה העסקית של לשכת המסחר תל אביב והמרכז. ולצידי דרור כהן, שהוא מנכ"ל חברת היועצים המרכז הישראלי לשיווק ומרכז אקדמי של קורס יועצים עסקיים במכללה העסקית. אז רימה, נתחיל איתך. מה הם באמת שיקולי הבנק במתן אשראי? כמה הבנק מוכן להיות פתוח במתן האשראי ללקוח? אוקיי, אז השאלה היא באמת טובה, כי הייעוד העיקרי של הבנק לתת אשראי. הבנק מוכן ורוצה לתת אשראי. זה נכון, אבל היות שמקור האשראי זה כספי הציבור, הבנק צריך לנהוג בזהירות ולהפעיל שיקולי אשראי נכונים. על מה אנחנו מדברים פה? קודם כל לבדוק את מטרת האשראי בראש ובראשונה. מה מטרת האשראי? המטרה צריכה להיות חוקית ונוגעת בפעילות העסקית של העסק. זה יכול להיות הלוואה או אשראי לפעילות העסקית השוטפת, שזה יכול להיות למימון פערים בהון חוזר. זה יכול להיות הלוואה לרכישת נכס, הלוואה לרכישת ציוד, רכב או לשיפוץ העסק. כל הבקשות האלה נבחנות בבנק, ואנחנו מתאימים את הכלים הבנקאיים מתאימים, בהתאם למטרת האשראי, אופי העסק, סוג העסק, ענף של העסק, כי גם פה אנחנו מסתכלים מה הענף המשק של העסק, יש ענפים יותר מסוכנים, יש ענפים יותר שהם נחשבים יותר עמידים, וזה משהו שחשוב מאוד לבנק לבדוק. קריטריון חשוב שאנחנו לוקחים בחשבון, זה המידע שקיים בדוחות הכספיים של העסק. לפעמים הלקוחות מגיעים ואומרים, אני מספר לך הכל, למה אתה צריך לראות את הנתונים, ועוד פעם הבנק מבקש להביא עוד דוח ועוד דוח ועוד נתונים ועוד נתונים. ועוד פעם אני צריך ללכת לרואה חשבון. חשוב לי מאוד לומר שהנתונים האלה בשבילנו זה כמו צילום רנטגן לרופא. אם אתה בא לרופא ואתה מבקש, כואב לי פה, כואב לי שם, מה אני צריך לעשות, אוקיי? אז הרופא אומר, לך תעשה בדיקות, לך תעשה רנטגן, אני אבדוק ואני אגיד לך מה לעשות. אותו דבר אנחנו בבנק, אנחנו לוקחים את הדוחות הכספיים, אנחנו בודקים את הנתונים שאנחנו רואים שם, מנתחים את הנתונים, אנחנו לפי זה יכולים לבחון מה האיתנות הפיננסית של העסק, האם העסק מרוויח, מה הפערים בהון חוזר, האם העסק צובר עודפים, יש לו הון עצמי, כל אלה פרמטרים שאנחנו לוקחים בחשבון. חשוב לנו מאוד לראות מי האדם שעומד מולנו, זה לא רק נתונים שיש בדוחות כספיים, קודם כל ובראשונה זה מי עומד מולנו, מי הבעל העסק. האם הוא יודע לשלוט בנתונים של העסק? האם הוא יודע לבקר מה שקורה בעסק? האם הוא יודע לתכנן את מה שיש בעסק? האם הוא מוכן לתמוך בעסק שלו גם באופן אישי? מה החוסן האישי שלו כאדם? מה יש לו מאחורי העסק? כל הדברים האלה גם באים בחשבון בשיקולי האשראי של הבנק. ביטחונות. ביטחונות זה לא מילה גסה. הבנק תמיד מדבר על ביטחונות. למרות שחשוב לי לציין שזה לא הקריטריון העיקרי. אנחנו תמיד רוצים קודם כל שהאשראי ייפרע מהפעילות השוטפת של העסק ולא מהביטחונות. הביטחונות זה בעצם באים לחסות על הסיכון שהבנק מעריך שיש בעסקה. ובמידה הלקוח מתקשר לפרוע את האשראי, שאנחנו נוכל להיפרע מהביטחונות. אבל קודם כל לראות האם יש לעסק יכולת הפירעון, ושהעסקה תיפרע מהפעילות השוטפת, ממה שהעסק יכול להרוויח, מההון של העסק. עכשיו, כדי להתאים את האשראי ללקוח, יש מספר כלים בנקאיים. אם אנחנו בוחרים נכון את הכלים, העסק גם יכול להתנהל נכון פיננסית, וגם חוסק בעלויות. אז קודם כל, מסגרת אשראי. מסגרת לפעילות שוטפת, שהיא מאפשרת לסייע לפערים בפעילות השוטפת של העסק ברמה חודשית. גובה המסגרת מומלץ עד גובה המחזור החודשי. למה? כי במסגרת החודש יש לנו פערים, אנחנו משלמים את ההוצאות שלנו, אבל ההכנסות מגיעות אחרי זה. שאנחנו נוכל לגשר, החשבון נכנס ליתרות חובה, ברגע שאנחנו מקבלים את הכספים, שזה יכול להיות תקבולי כרטיסי אשראי, יכול להיות שצ'ק מהלקוח, אנחנו סוגרים את יתרת החובה. כך אנחנו חוסקים גם עלויות מימון, עלויות מימון מינימליות. אם המסגרת היא גבוהה מדי, זאת אומרת שכמו הלוואה עומדת שהלקוח אף פעם לא יכול לפרוע את האשראי, משלם ריביות מיותרות. יש עוד כלים בנקאיים כמו מימון לטווח קצר, שזה אם אנחנו מדברים על ניקיון צ'קים, שאנחנו פורסים צ'קים ללקוחות ואין ברירה אחרת, אנחנו לא נמכור. אם אנחנו רוצים לגשר על החשבונית לתשלום, שאנחנו מקבלים את הכסף לחשבונית בעוד חודש, אנחנו חוקים אשראי לטווח קצר עד קבלת התקבול הצפוי.
והסוג השלישי של המימון הבנקאי זה מימון לטווח ארוך, שפה אנחנו מדברים על השקעה בפיתוח העסק, על שיפוץ העסק, הלוואה לרכישת ציוד, הלוואה לרכישת רכב. פה אנחנו מתאימים את ההלוואה ויכולת ההגזר, ליכולת ההגזר, והתשלום החודשי הוא חייב להיות מותאם ליכולת ההגזר של העסק, אחרת העסק ייכנס לקשיים ולא יוכל לעמוד בהתחייבויות שלו, לא כי הוא לא מנוהל נכון עסקית, הוא לא מנוהל נכון מבחינת האשראי שהוא קיבל. זה מאוד מאוד חשוב. כלי חשוב מאוד וכלל חשוב מאוד לא לממן את ההוצאות לטווח ארוך מהשוטף, כי זה בהחלט מכניס את העסק לסחרור. אני תמיד אומר לעסקים שאני עובד איתם, לא לבוא לבנק עם מצוקה. כשבאים לבנק עם מצוקה, הבנק סוגר את כל אפשרויות האשראי. נבהל. לבוא עם הזדמנות. נכון. אני רוצה דווקא לשאול את יוסי, מהעולם העסקי, מה עושים כשהבנק לא נותן את ההלוואה? כי הוא לא תמיד מוכן להיות פתוח עם הלקוח יותר מדי. זה נכון. אומנם בנקים כן רוצים לתת אשראי לעסקים, אבל לא תמיד זה מצליח. לבעל העסק, לקבל את מה שהוא מבקש. אני רוצה להגיד, אחרי 22 שנה שאני מלווה עסקים, אני ראיתי שהרבה פעמים עסק הולך וגדל וגדל וגדל. הבעיה היא שקצב הפיתוח של העסק הוא לא אותו קצב שבו הבנק ממשיך ללוות אותו. אתה גדל, אבל הבנק גדל פחות. וזה מאוד מפריע. מה קורה? אתה מרגיש שאתה צריך אשראי, אתה ניגש לבנק, מבקש הלוואה של 400,000 שקל, לצורך הדוגמה. הבנק בוחן את כל הנתונים, ואומר, אני מוכן לתת לך 200,000 שקל. אז מה עושים? אני צריך 400,000 שקל. זו הסיבה שאני, כשאני רואה בעל עסק שבאמת העסק שלו מתפתח וגדל, והוא צריך אשראי נוסף, אני אומר לו, תשמע, יש כמה מעגלים של מימון שאפשר לתת ולעזור לעסק. המעגל הראשון שאני מדבר עליו בנושא של מימון ואשראי, זה הון עצמי. אני אומר לבעל עסק, לך הביתה, תחפש, אם יש לך שם קצת כסף, תזרים כסף אישי שלך פנימה לתוך העסק, שלך, העסק שאתה מאמין בו. אז אם יש כסף, אז אנחנו נזרים. אבל במקרים רבים, לבעל עסק אין כסף, או לא נשאר מספיק כסף פרטי משלו. ואז הוא מחפש מקורות מימון אחרים. אז מעבר לבנקאי שלך שנתן לך תשובה או תשובה חלקית, יש היום אפשרויות לקבל מימון ממעגלי מימון נוספים. קודם כל, אתה יכול לפנות לבנקים נוספים. אני רואה בעלי עסקים שהולכים וגדלים ומתפתחים, ולאורך השנים רגילים לעבוד עם בנק אחד, טוב להם בבנק, אבל לפעמים בנק אחד לא מספיק. אז קודם כל, אתה יכול לפנות לבנקים נוספים, שיבחנו את המצב של העסק, ואם הדברים נראים להם, הם יסמכו לתת לך אשראי נוסף. אני מאוד לא אוהב תלות בבנק אחד. אני חושב שעסק שהולך וגדל צריך לעבוד לפחות עם שני בנקים. אבל מעבר לזה, יש מקורות מימון נוספים. יש היום מגוון של קרנות שנותנות הלוואות לעסקים. בדרך כלל הלוואות לזמן ארוך, לחמש שנים, אפשר להיעזר בקרנות האלה שנותנות הלוואות. יש גופי מימון חוץ-בנקאיים, חברות חוץ-בנקאיות, בדרך כלל זה חברות בת של חברות ביטוח, או חברות של חברות אשראי, או חברות משוק ההון, שיש להם עודפי כספים, ומחפשים גם לתת את הכסף הזה, לתת את זה כאשראי והלוואות לבעלי עסקים. אז אפשר לפנות באמת לחברות חוץ-בנקאיות, שבעשור האחרון, בשנים האחרונות, הם באמת מתחרים מול המערכת הבנקאית, בלתת אשראי לעסקים. אפשר לקבל שם גם אשראי למימון של ציוד, גם אשראי למימון של יבוא או אשראים לזמן קצר. אפשר לקבל שם גם הלוואות פתוחות ללא ביטחונות לפעמים. יש מגוון גדול מאוד, אפשר לממן צ'קים, אפשר לממן פקטורינג, מה שנקרא מימון חשבוניות. יש מגוון גדול מאוד של אפשרויות של מימון מחוץ לבנק. ואם באמת העסק שלך גדל לממדים כאלה שאתה צריך הרבה כסף, והמערכת הבנקאית והחוץ בנקאית לא מתאימות, לא מאפשרות לך לקבל אשראי כזה, יכול להיות שאתה צריך אפילו ללכת למעגל נוסף, שזה מעגל של משקיעים או שותפים שיזרימו כסף אליך לתוך העסק. אבל מעבר לכל המעגלי מימון האלה ואפשרויות פתרונות המימון האלה, אני חושב שכשאתה גדל ואתה רוצה כסף, אני מציע שקודם כל, לך לבנק שלך, לך לבנקאי שלך, אבל תציג את הדברים בצורה נכונה.
אתם יודעים שאצלנו בחברה אנחנו מלווים בעלי עסקים ומלמדים אותם לדבר שפה בנקאית. מלמדים אותם להציג את הדברים נכון מול הבנק, להראות לבנק שאתה מחובר למספרים של העסק שלך, אתה שולט במספרים, אתה מנהל תזרים מזומנים מסודר, אתה יודע מה קורה בעסק ולאן אתה מתפתח, וכשאתה מבקש הלוואה או אשראי, אתה יודע בדיוק למה צריך את הכסף, וגם אתה מדבר בשקיפות מול הבנק, בלי הפתעות, ובנקאי שמקבל מצגת יפה, מבין מה העסק עושה, רואה שאתה בא לעסק באמת מחובר למספרים, מחובר לעסק שלך, יש סיכוי גדול שהבנקאי גם בסופו של דבר יסכים לתת לך את האשראי שאתה מבקש, ואז אולי באמת לא צריך לרוץ ולחפש מקורות מימון אחרים, אלא להתמקד באמת בבנק שידע גם ללוות אותך בהתאם. אז יוסי, דיברת על צמיחת עסקים, אז באמת כן. מה יסודות הצמיחה של עסק מהניסיון שלך לאורך השנים? לנהל עסק זה לא דבר פשוט. אני תמיד אומר, אפשר לנהל עסק, אבל אפשר לנהל עסק מצליח. יש הבדל גדול בין הדברים. אני לפני 9 שנים כתבתי ספר שנקרא מעסק שורד לעסק מצליח. ספר שמדבר על הצלחה של עסקים. ושם אני תיארתי מודל של עסק שאני מדמה אותו למכונית. מכונית שיש לה 4 גלגלים. גלגל של ניהול שיווקי, ניהול פיננסי, ניהול ארגוני ותפעולי, וניהול של פיתוח עסקי. 4 גלגלים במכונית. ותאר לך שגלגל השיווקי שלך חסר לו קצת אוויר שם. או תאר לך שבגלגל הפיננסי נראה לי עוד מעט יהיה איזה תקר, או באמת כבר גלגל בקושי נוסע. מכונית כזאת או עסק כזה עם גלגלים לא מאוזנים, קשה לי לראות איך מכונית כזאת באמת תיסע קדימה, או איך עסק הזה יתקדם ויצליח. ולכן בעצם, אם אני מחפש מה הגורמים העיקריים להצלחה של עסק, אני חושב שיש 3 דברים שהם הדברים הכי חשובים כדי שהעסק יצליח. אחד, זה מימון, מימון פיננסי, בנקאי, שיהיה לך כסף בעסק. 2, זה שיווק, מחירות, להביא עבודה, להביא לקוחות, להביא פרויקטים. ו3, שזה אולי הדבר הכי חשוב, זה בעצם ההון האנושי. זה הניהול שלך, של מנהל העסק, של בעל העסק. זה אומר לקחת את העסק, להוביל אותו קדימה, לבוא עם הרבה רצון ומוטיבציה, לסחוף אחריך את העובדים שלך. שאם אני חוזר לדימוי של המכונית שהזכרתי קודם, מכונית עם 4 גלגלים יכולה לנסוע פחות טוב, יותר טוב, אבל מה שצריך במכונית זה הנהג. הנהג שיכוון אותה קדימה, או שיכוון את העסק קדימה. וזה בעצם הניהול האנושי. שאתה בא עם רוח ניהולית טובה, ואתה אומר, קדימה, בוא נתקדם, אז יש סיכוי טוב שהעסק שלך באמת יממש ויגיע להצלחה. ולכן, אני חושב שאם אני מדבר על 3 הגורמים העיקריים האלה, אז אני אמרתי, אני דיברתי על 3 גורמים, שלדעתי הם המשפיעים ביותר על הצלחה של עסק. אמרתי, בתחום המימוני והבנקאי, אני חושב שאתה צריך לדאוג שיהיה לך מספיק מימון לעסק וגם קדימה כדי שלא תיתקע בדרך. בתחום של השיווק והמחירות, אני חושב שחשוב מאוד לבנות תוכנית שיווקית, אבל לא רק לבנות תוכנית, אלא גם ללכת וליישם אותה בפועל, שבוע אחרי שבוע, חודש אחרי חודש, לראות שאתה עומד ביעדים של התוכנית השיווקית. ואם אתה לא עומד ביעדים, אז לעצור ולראות איפה טעיתי ואיפה אני מתקן, כדי להמשיך בשיווק ומחירות. ובפן של ההון האנושי שלך, קודם כל תבחר עובדים איכותיים, עובדים טובים, גם אם הם עולים קצת יותר כסף, כך עובדים טובים, ואתה תנהל אותם, תן להם את הרוח של המוטיבציה, תוביל אותם, תהיה מנהיג בעסק שלך. בתור מנהיג, אני חושב שאתה תוכל להצליח. זו הסיבה, דרך אגב, שב-22 לפברואר הקרוב, אנחנו עורכים כנס בתל אביב, שנקרא הכנס לחיזוק עסקים בישראל. שהמטרה של הכנס זה בדיוק לדבר על 3 הגורמים המשמעותיים האלה, איך לחבר ביניהם כדי להגיע להצלחה עסקית שלך בעסק. אנחנו, יוסי, שואלים ותיקים בתחום הייעוץ. כן, נכון. המון שנים אנחנו מלווים מאוד חברות. כן. וככה מניסיוננו אנחנו רואים שלפעמים מגיע יועץ לעסק, והוא מצליח להרים את החברה ולהטיס אותה למעלה. יש מצבים שמגיע יועץ ובמקום להרים אותה הוא פשוט, במילים יפות, גומר על החברה. נכון. מה זה יועץ טוב? איך בוחרים את היועץ הטוב?
בעלי עסקים לפעמים קצת צריכים לבחור יועץ טוב, והם לא יודעים איך עושים את זה. זה נכון. קודם כל זה נכון מאוד, אני מסכים איתך בו. אני רוצה להגיד ש... שני דברים. לגבי בכלל עולם הייעוץ, היועצים העסקיים, יש הרבה יועצים עסקיים לעסקים, הרבה. כשאתה החלטת לקדם את העסק, לפתח את העסק ולהיעזר באמת ביועץ עסקי, אתה צריך לבחור יועץ טוב, יועץ איכותי. זה בדיוק כמו שקיבלת תביעה גדולה מבית משפט, ואתה צריך לגשת לבית משפט, אתה תיקח עורך דין. אתה לא תחפש עורך דין זול, עורך דין שנמצא לידך. אתה תחפש עורך דין טוב, עורך דין איכותי, שילך איתך לבית המשפט ויעזור לך לזכות בתביעה. אותו דבר בנושא של ייעוץ עסקי. כשאתה בוחן, כשאתה רוצה לקחת יועץ, לך תיפגש עם 2, 3, 4 יועצים. תשווה ביניהם, לא במחיר, זה לא רלוונטי בכלל. תשווה ביניהם מי קודם כל מתחבר אליך יותר, עם מי אתה מתקשר יותר טוב, ומעבר לזה, מי יועץ שהוא יועץ מקצועי ואיכותי, שבא עם הרבה מאוד רזומה והרבה מאוד ניסיון. עם יועץ כזה, שהוא באמת יועץ מקצועי, שיכול לעזור ולתרום לך, יש סיכוי שבאמת אתה תוכל לפתח את העסק. אבל אני רוצה להגיד עוד משהו אחד. לא תמיד הכל תלוי ביועצים. מניסיון שלי, בעלי עסק שלוקחים יועץ, אם הם רוצים באמת להצליח, זה לא עניין של יועץ. גם שבחרת יועץ טוב, ויועץ הכי טוב בישראל, אם אתה לא מקשיב ליועץ, אם אתה לא מיישם את הדברים שהחלטתם ביחד עם היועץ, אז העסק שלך לא יתפתח לשום מקום. היועץ יגיד דברים חכמים, אתה תגיד לו עם הראש, כן, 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 הכל נכון, אבל שום דבר לא יקרה. לכן זה לא תמיד רק היועץ, אלא זה קודם כל אתה, שאתה מוכן באמת לעשות תהליך יחד עם היועץ העסקי שלך, כדי לקדם ולהצליח את העסק. זאת דעתי. אוקיי, אז קודם כל זו הזדמנות פה, אני רוצה להזמין גם את הצופים שלנו לאיזה משהו כלשהו. אנחנו במסגרת קורס יועצים עסקיים של לשכות המסחר תל אביב, עושים סטאז' לבוגרים שלנו, ועסק שאין לו כסף ליועץ, אבל צריך את העזרה, אני מזמין אותו לפנות אלינו, אפשר לרשום דרור, מקף MCC, שטרודל 012.net.il, והיועצים האלה, כחלק מהסטאז' שלהם, ייתנו ייעוץ חינם לעסקים, לאותם עסקים שבאמת אין להם כסף, עבור העסקים זה תמיכה רצינית, ועבור אותם יועצים, זה הסטאז' שלהם במסגרת הקורס, אתם מוזמנים, אפשר לפנות אליי, ונשמח להצמיד אתכם ליועץ, כולם אקדמיים אצלנו, כולם עם ניסיון, זה תנאי קבלה לקורס, אין שם ילדים שבאמת באו לאיזה הרפתקה. אני רוצה להפנות שאלה לרימה. דיברנו על נושא של דוחות כספיים, ואנחנו יודעים שלפעמים מה שקורה בדוחות הכספיים שונה ממש ממה שקורה בתזרים המזומנים. אנחנו רואים חברה שבתוך הרווח והפסד שלה היא ממש רווחית, אבל בתזרים מזומנים יש שם מצוקה של אשראי, הם לא מצליחים לגמור את החודש. אז בעצם מה החשיבות של תזרים המזומנים לבנקאי עצמו בשיקולי האשראי שהוא נותן? בהחלט אני מסכימה, כי הרבה פעמים אנחנו רואים חברות, לקוחות, ובאים עלינו ואומרים, יש לי רווח, אני רואה בדוחות, אני הולך לרואה חשבון שלי, אני מסתכל על הדוח, יש לי רווח, אבל אני הולך לגמור את החודש. אני כל הזמן במינוס, אני לא מצליח לשלם את הספקים שלי, אבל יש לי רווח. אז פה באמת חשוב לא רק הכנסות והוצאות, ומה זה בעצם הרווח? הכנסות פחות הוצאות. לא רק את זה חשוב, חשוב גם העיתוי של הכנסות והוצאות. זה התזרים שדיברנו עליו בדיוק. זה בדיוק התזרים. שאני חושב שאנחנו מאוד מסכימים, גם בנקאים, כמו שאמרנו, רוצים לראות שאתה מנהל תזרים מזומנים. בהחלט. ניהול תזרים מזומנים זה אתגר, אם לא הכי גדול והחשוב בניהול העסק. לפי הנתונים, אנחנו יכולים לראות ש23% מהעסקים מתקשים בניהול תזרים המזומנים. כ-20% מהעסקים שוקלים לסגור את העסק, כי הם לא יודעים לנהל את התזרים מזומנים ולא מסתדרים עם זה, אוקיי? אז מה בעצם, איך צריך לנהל תזרים מזומנים? מה זה תזרים מזומנים? כשאנחנו מדברים על תזרים מזומנים, אנחנו מדברים על פער בין הכנסות לבין הוצאות. למה אני מתכוונת? אנחנו מוכרים סחורה. מוכרים את המוצרים שלנו, ולקוח משלם לנו שוטף פלוס 120. מה זה אומר? זה אומר שיש לנו את החודש השוטף, ועוד 4 חודשים שאנחנו לא נקבל את הכסף מהלקוח. אוקיי? זאת אומרת, 5 חודשים אנחנו חייבים לממן מהמקורות אחרים. זה יכול להיות המקורות המזומנים של העסק, אם יש לו הון עצמי, זה יכול להיות מימון בנקאי, וזה יכול להיות הון אישי של בעל העסק.
אבל פה אנחנו צריכים לראות מה אנחנו צריכים לעשות כדי לשרוד את חמשת החודשים האלה ולשלם את כל ההוצאות בזמן, שזה הוצאות קבועות, שאין מה לעשות, משלמים את זה כל חודש. שזה הוצאות שכר, שאנחנו משלמים את זה יום ביומו כל חודש, אסור לא לשלם שכר. הוצאות לספקים. ומה שחשוב לראות שלפעמים הספקים, במיוחד לעסק קטן, מבקשים תשלום במזומן. אז אנחנו קונים את חומרי הגלם במזומן, ואנחנו מוכרים את זה בשוטף פלוס 120. מה לעשות? איך לגשר? איך למצוא את הדרך הנכונה? ומה חשוב פה? חשוב מאוד לנהל נכון תזרים המזומנים. מנהלים את זה ברמה יומית. לא ברמה של חודש, לא ברמה של חצי שנה, לא ברמה של אני מרוויח בסוף השנה, אלא ברמה יומית. מה נכנס? מה יוצא? כמה צ'קים נתתי, כמה צ'קים אני מקבל, וכמה צ'קים אני צריך לשלם. ולכן חשוב להתאים גם את מועדי הצ'קים לדוגמה, שאנחנו נותנים לספקים שלנו או משלמים עבור שכר דירה או הוצאות אחרות, למועדי קבלת ההכנסות. ואם אנחנו יודעים שאנחנו מקבלים הכנסה מכרטיסי אשראי כל עשירי לחודש, אז גם להשתדל את ההוצאות, גם להעביר לאותם תאריכים שהם סמוכים, אוקיי? לנהל את זה ברמה יומית, לנהל את זה נכון בתוך מערכות שונות. יש מערכות שונות שאפשר לקבל או מרואה חשבון או מיועץ עסקי, כדי לנהל את זה נכון. ופה אסור לנו לשכוח, בלי זה העסק לא יוכל להתקיים. עכשיו, מה קורה שיש פערים? באים לבנק, מבקשים מימון. הבנקאי שהוא יושב עם הלקוח, קודם כל מסתכל אם הלקוח יודע לנהל את תזרים מזומנים. ולדוגמה, אם אנחנו רואים שזה מנוהל ברמה יומית, היום יש לי כניסות ככה, אבל הוצאות ככה. מחר יש לי כניסות עוד, אבל אין לי הוצאות. זאת אומרת שאני אהיה בעודף חיובי. אבל מחרתיים ועוד כמה ימים יש לי הוצאות גבוהות, ואנחנו נגיע להפסד זמני. ההפסד הזמני צריך לממן. ולכן הבנקאי שהוא רואה שהלקוח, שהחברה מנוהלת כמו שצריך, ויש את הפערים, אבל בעל עסק יודע בדיוק מה הפער ומחר, מתי הוא ייסגר, הבנקאי יהיה עם הלקוח. פשוט ייתן לו כלים שדיברתי עליהם קודם, כדי שנוכל לגשר. וזה מה שחשוב. ברגע שהלקוח בא ואומר לי, אני צריך 50,000 שקל כי מחר יורד לי צ'ק ואין לי הכניסות מהלקוחות. אז יתנו לו את ה-50,000 שקל פעם ראשונה. פעם שנייה, אחרי חודשיים, חודשיים, יומיים, הוא בא ואומר, אני צריך עוד 20,000 שקל. בדיוק ככה. לא ידעת? לא ידעת שיהיה לך עוד הוצאה? קח כבר את הרבה במכה אחת, לא פעמיים. תגיד בדיוק. קח את החשניות. לא, הוא אומר, אולי ננסה. תדעי כמה שאתה צריך, בהתאם לזה אנחנו נבנה לך את התזרים. זה חשוב מאוד לבוא מוכן לבנק, אני מאוד מסכימה עם יוסי מה שהוא דיבר. כמה שאתה יותר שולט בנתונים, אתה בא לבנק מוכן, בנקאי איתך. ברגע שיש לבנקאי קצת חוסר ביטחון, ויודע שאין שליטה בנתונים, הוא יפחד לתת אשראי. זה חשוב להבין. מה שהכלל, ואני רוצה עוד פעם לחזור לזה, שצריך לנהל תזרים מזומנים, כאילו חיי העסק שלנו תלויים בזה. וזה באמת תלוי עסק חיים בתזרים מזומנים. אני שמח שרימה מסכימה איתי, כי בסופו של דבר, אני חושב שאנחנו מייצגים משתי זוויות ראייה, רימה כבנקאית ואני כמישהו מחוץ לבנק, שאני מלווה עסקים, שבאמת בסופו של דבר, הכל בסדר והכל מתקדם והכל נחמד, אבל כשמשהו לא בסדר בתזרים, ואתה לא מוכן ואתה לא מסודר, אז הנה, הבנקאי לא מקבל אותך כמו שצריך, והבנקאי גם בסופו של דבר כשאתה מגיע ואתה מבקש ממנו משהו, אם הוא רואה שאתה לא מסודר והכל ככה בקפיצות ובשלוף, אז בסופו של דבר הוא לא יהיה איתך בזמן אמת, וחבל. ולעומת זה, ולהפך, אם אתה עובד כן מסודר, ובאמת יש פתאום מצוקה, נקודתית יש מה שנקרא בשפת הרחוב פיק, שפתאום, אוי, שבוע הבא חסר לי כסף למשכורות, שבנקאי, שבנקאית רואה בעצם שאתה עובד מסודר ומנהל בצורה מסודרת את היום יום שלך, אז גם כשיש לפעמים בעיה, אז בשביל זה הבנקאי נמצא כדי לעזור לך. אבל כשהוא יודע שאתה שולט במספרים ולא קופץ לו כל יומיים עם איזה בקשת אשראי אחרי. כי מה בעצם הלקוח הכי, הבעל העסק הכי לא אוהב? טלפון מהבנק. ומה הבנקאי הכי לא אוהב? שהלקוח לא עונה לו. אוקיי? פה זה באמת נוצר דיסוננס שאף אחד לא מאמין בשני. שלא התקשרו בחסום. זהו. דרך אגב, דרור, מה עושים? מתקשרים מהניידים. שהלקוח לא ידע שזה מהבנק. אוקיי? אבל זה מכניס את הבנק ללחץ. וזה אסור. אסור שהבנק ייכנס ללחץ. אסור שהלקוח ייכנס ללחץ. כי הוא צריך לנהל את העסק. והבנק צריך לדעת שהכסף יגיע. ואפשר למצוא פתרון. דרך אגב, יש פה פסיכולוגיה בנקאית, רק אני אגיד על הנושא הזה, שיש חריגה בחשבון הבנק, דבר שאסור שיהיה, בבוקר
יש עניין של מי מתקשר ראשון. האם הבנקאי מתקשר אליך ראשון, או שאתה מתקשר לבנק. ופה זו נקודה חשובה, ואני חושב שרימה תסכים איתי, שאם אתה בבוקר, אתה הראשון שמתקשר לבנק ואומר, תראו, אני רואה שיש לי בעיה, אני אתן לה פתרון, אני חושב שהבנקאי יקבל את זה בצורה קצת יותר נעימה. אבל אם הבנקאי מתקשר אל הלקוח, הבנקאי הוא הראשון, אז יוצר בעיה קשה מאוד, כי הבנקאי כבר כועס בעצמני, וטעון, ולא משנה מה הלקוח יגיד. סימנו לי שיש לנו עוד שתי דקות לסיום התוכנית, רק אני רוצה שאלה ותשובה בשתי דקות, שבה... לקוח, לבנק, רוצה להתייעץ עם המנהל למחלקה עסקית. איזה ייעוץ יכול לקבל ממנו? ככה בדקה, שתיים, אפשר כדי שנסיים את התוכנית? אני חושבת שבהחלט חשוב שהלקוח יראה שהבנק זה לא מישהו בנקאי שלו, זה לא מישהו שנותן לו כסף או משחרר לו ומטפל לו בחריגות, אלא מישהו שיכול לתת לו ליווי עסקי. ולכן חשוב מאוד להתייעץ עם הבנקאי שלך. מטרת והתפקיד של הבנקאי לתת שירות, ולא רק שירות תפעולי, אלא גם ייעוץ מקצועי ולימוד מקצועי לחברה, לעסק שהוא מלווה. אבל חשוב מאוד שהלקוח יבוא מוכן, אני מאוד מסכימה עם יוסי, לא לבוא ולומר, אני בחריגות, מה אני עושה? אלא לומר, יש לי תוכנית עסקית, יש לי פערים לתזרים מזומנים. איך אתם יכולים לעזור לי, איך אתם ממליצים לי לפעול? ותאמינו, הלקוח ימצא אוזן קשבת, הוא ימצא את הפתרון, כי חשוב מאוד לבנק לבנות מערכת יחסים לטווח ארוך עם הלקוח. ואנחנו תמיד לצד הלקוח שם כדי לעזור לו, לגשר ולתת לו פתרון המתאים בזמן המתאים. אני מסכים עם זה מאוד, דרך אגב. אוקיי. קודם כל תודה לכל חברי הפאנל. תודה רבה. החכמנו היום. החכמנו, אני מקווה שהצופים שלנו החכמו. נושאים מאוד מעניינים ובהחלט יכולים לתרום לעסקים במדינת ישראל, אז אני מודה לכם. אנחנו מזמינים את כל הצופים, מי שרוצה ייעוץ מהבוגרים של בית ספר ליועצים עסקיים, לשכת המסחר תל אביב, לפנות אלינו, נציב לכם יועץ, בלי תשלום, חלק מהסטאז' שלו, המייל זה דרור, DROR, מקף אמצעי C, שטרודל, 012.net.il, תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה רבה גם לכם.